הזה, את רואה, תקחי, יש שם דרך כזאת שעולה, כן. רואה אותה? רואה. תלכי מהדרך ימינה קצת. פסח הוא החג האהוב עליי במיוחד. זה זמן לא רק להיזכר בחירות שלנו, במולדת שלנו, אלא גם לטייל עם האישה ועם הילדים בארץ היפיפייה שלנו. יפיפייה קודם כל כי היא באמת יפה, כי היא שלנו. אז טיילו בנחת, בהנאה רבה עם המשפחות שלכם, וחזרו הביתה בשלום. חג שמח. מה שמח? רגע, עצור, עצור, עצור.